התקפות הקסאמים הפכו את חייהם של תושבי הדרום לסיוט מתמשך. נסעתי לדרום עם ערפאת אבו ראת, פלסטיני משכם שהסכים לבוא איתי. רציתי לבדוק האם דווקא התושבים המופגזים בדרום יסכימו לשתף פעולה במשחק תפקידים מאתגר במיוחד. שלום, אפשר לדבר איתך רגע? אפשר לדבר איתך כמה דקות? אני מצלם איזה סרטון שישראלים בסדרות משחקים פלסטינים מהשטחים. פלסטיני? כן. עזוב אותך. לרגע, כל אחד ישכח מי הוא. תדמייני שנולדת בתור פלסטינית. איך אני אהיה פלסטינית? אין עליי פצצה, אני מצטערת. את יודעת מה זה פלסטינים? כן. מה זה? אנשים רעים. קודם כל אני רוצה להגיד שאני בהשקפתי די ימינית. אני לא שמאלנית. אני אומר עליך או על מישהו ספציפי בגדול כעם, קצת פרימיטיבי, לא במובן המעליב של המילה. לא, אין כאילו. לא יכול להיות. אני כהן, אני לא יכולה להיות פלסטינית אפילו כאילו ולא במשחק. טוב, יש לך טקסט? אין לי טקסט. אבל יש לי פה בחור פלסטיני, תכירי, זה ערפאת. הבאתי איתי כדי לעזור לך להתראיין. זה חבר שלי ערפאת, הוא משכם. אוי, זה שם לא טוב. חמוד שלי, אני נפגעת טרור, אני לא יכולה לענות בשמו. אני מבינה את הכאב שלו, כמו שהוא יכול להבין את הכאב שלי, אבל לדבר בשמו אני לא יכולה. אני לא יכולה לשחק את זה. קשה לשחק צד. שעדיין אנחנו לא מבינים אותו. מה זה לשחק? אני אף פעם לא הייתי במצב כזה, ואני גם לא יודעת בדיוק מה קורה שם. ואני אתן לו חומר, הוא ייתן לי חומר? כן. ככה אתה רוצה? זה דבר מעניין. נו נראה. זה סוג של משחק, כאילו, משחק תפקידי. זהו, תספרי מה החוויות שלך בפלסטין, למה אני יודעת? אני אספר לך מה. דמיין את אימא שלך שעוברת מחסומים, אחותך הקטנה, מפשיטים אותה בגדים, ושעד שהיא נכנסת לשכם או לרמאללה. ההורים שלי מהגרים, היגרו לפה, הם גם עברו את זה, הם היו ז'יד בחו"ל, שזה אותו דבר בעצם. אני חי בכפר שימו כותר, מסביבו שלוש התנחלויות, רחלים ואילי ושילו. יש לנו עצי זית, ואנחנו כל שנה, אם אנחנו כותפים את הזיתים שלנו, באים מתנחלים, תוקפים אותנו. קחו את אמא שלך. אמא שלי בת 65. מי תקף אותה? המתנחלים. מה הם עשו? ברחלים, הרביצו לה מכות רצח. מכות של רצח? דמיין אמא שלך ככה. אני לא מאמין. בחיי אולי. אני לא מאמין. זה גם, אני יכול להגיד לך את האמת, שמתנחלים מיישוב אילי תקפו אותה. כן, אני לא מאמין. למה לא תאמין? אני לא מאמין שמתנחל תוקף אישה בת 65. מה? קשה להאמין שמתנחל תוקף אישה בת 65. קשה למתנחלים? כן. גם סופים מסגדים, אתה לא שמעת? כן, מיעוט, קומץ. זה לא היה קל, והיו הרבה ויכוחים. אבל לאט לאט אנשים הקשיבו, ואפילו הסכימו לעשות את הצעד הנוסף ולדבר בקולו של האויב. אני יגאל, אני פלסטיני, מתגורר בכפר ליד שכם, והייתי רוצה לספר לכם בעצם על דברים שאני עובר ביום יום. אני, היה לי הכל לפני שהציונים האלו הגיעו ופלשו לאדמות שלי. מאז שיש אינתיפאדה, הגבול סגור, עם 12 הילדים שלי, קשה לי להתפרנס. אני רוצה להגיע לאוניברסיטה, ורואה איזה חיילים ככה, ילדודס. בני 18 לא מעבירים אותי במחסום. אני לא שייכת לשום ארגון, אני מחפשת גם לצאת מהמחסום. מחפשת להתפרנס אחרי כל. אני יוצאת מהמחסום לחפש אוכל וכלכלה ולהמשיך לחיות. אם שם איזשהו מחבל שם פצצה, כולנו מחבלים. זוכרת שהיה את מבצע עופרת יצוקה? For 3 weeks, Israeli soldiers bombed the Gaza Strip, killing nearly 1,500 Palestinians. איך זה היה לראות טנקים ברחובות? פחד, לחץ, השיניים השקשקות. פחד, מאוימים. מאוימים, אנחנו שומעים את המסוקים תמיד מלמעלה. היו טנקים ברחובות, הרסו בתים. אני רוצה להסיק את הזיתים. הם באים ומרביצים לי. אני מבינה את הכאב, אני מבינה את הקול של הישראלים, אבל לא ייתכן שאני אלך לפרנס את הילדים שלי, לכתוב בסך הכל זיתים כדי להתפרנס ולהמשיך את היום, ויבואו יתקפו אותי. רק האמונה היא זאת שמחזיקה אותנו. אם לא בעולם הזה, בעולם הבא. אצלנו בקוראן כתוב,
שכל ארץ ישראל שייך לנו, זה אדמה של המוסלמים. ואנחנו רוצים גם כן שיהיה לנו מדינה משלנו. אני מוכן לחיות איתך בשלום, אבל תן לי לחיות בשלום ותן לי את הפרנסה שלי. אנחנו גם בני אדם, לא רק אתה בן אדם, גם אני בן אדם, גם אני יציר אלוהים, אם אתה רוצה לומר.